דדה ואיתן וכל החברים. חברים, יצא לי עכשיו מוש בבוס, חבל לכם על האף, כל נחיר בצבע. בוא נראה למות השון? יאללה. יאללה. לבוס. יו, יו, יו. שון, אין לו קילו? יש לו, יש לו. רגע. תראו מה זה מושט. חבר'ה, תראו מה זה מושט. זה מושט. הוא עומד ליפול עם היד. על זה אומרים באמהרית, אלי פוט. הוא לא יכול לעמוד כבר. עכשיו שמתי סיקדה אחי, אז יצא לי איזה משהו קטן, לא צילמתי בקופו, אבל זה בשבילך אחי. ארוכת ראש. יאיר עזר לי, לצערי הרב הוא עזר לי, רציתי לבד. איזה ליגה. יאללה דודו, זה עוד לא חזק, אבל עוד מעט מתחילה שעת אחר הצהריים, אז אולי שמה בשעות האלה נצליח להרביץ. אמן, אמן. אמן. דודו, איך קודם גם כן היה בארוכת ראש הוא היה עכשיו הוא גם בגדולת קסקס זאת הציקדה זאת הציקדה דודו, את הדבר הבא אתה תשמח מאוד לשמוע לא צילמתי כלום בגופו תשאל אותי למה הסיבה היא קרובה נכון או לא? עכשיו השעה 4 התחילה החילות אם יתחיל אני אצלם בינתיים אני סתם מתענג אשחרר אותו ביי מי השתחיל? נפל המים נשבע לך יאיר, נכון נפל המים לבד? כן שווה. שווה. נדר נדר, נדר נדר. אדיוס. ביי ביי. דודולה, מספר 3, דודולה. זה אופר הביא את המזל, אופר. מספר 3. יאללה, תגיע, אחי, תגיע. Thank you.
שלום. אוי, תראו חבר'ה, תראו. תראו את החל המנגה. אף אחד לא יכול לחרטט אותנו, אנחנו יודעים שזה טרי, כי שרה תפסה אותם. נכון או לא? נכון. שקרנית, גם אני תפסתי. נכון. ככה, בשטח, תראו. יער הזבובים. יער הזבובים. שרה ל... אליפות. אליפות, ליאו. אני מרגיש לך נשמה של ברבור ביצון, מלכת האופל, שרה מלכת האופל זה בשבילך נשמה, אוהבים אותך, תדאג, נשקול אותו ונשחרר אותו, האליפות. אהלן, אהלן, חזרתי לתעלה. מה אתם אומרים, יש פה דגים או אין פה דגים? יש פה דגים או אין פה דגים? ביי. רגע, אני אציג לכם, אני אציג לכם. שחרר אותו? עוד קצת, ככה, תן לנו ליהנות מהבוקר. הבוקר שלנו היה לא קל. איתן, קצת איתן. כן. תצא לי את השחרור, בוא. חבר'ה, אנחנו משחררים. שחרור, איזה נעליים. מה זה, אתה יש לך בן אדם, זה נכון ממנו.